שלום לכולם, בסרטונים האחרונים אנחנו לא עשינו דברים, כאילו בגלל שהתחלתי היה לי בספר וגם, חזתי, וגם בגלל שטוב, הם אחרים, לא היה לי זמן כזה, עשיתי סרטונים, אבל זה לא הקליט לי בראשון, ואז בשני זה כן הקליט לי, אבל זה לא יראה לי את המסך, זה יראה לי משהו אחר. די, 8 כפול 12, אנשים לא אמורים לעוף ככה. עכשיו יש לזה לא מאוד, כזה, יש לזה 20. 8 כפול 12, נו. אבל שווה מעניין. יש לי, תראה, זה המון. יש לי 500 בינתיים. אם אתם לא יודעים מפורעים, רואים בצד, ושמונה כפול 10 שווה 80. אז 80 זה בעצם, ו8 כפול 2 שווה 16. לא 56. צריך להיות כאן 76. לא, 76, כי 96. כן. אז 2 זה 5, באמת. 18 ו-2 זה 20, ו-36, 8 כפול 6, אני יודעת. זה יותר נכון. 56, אני יודעת ש6 כפול 7 שווה, 6 כפול 7 זה שווה, טכנית, 42, אז לא הגיוני ש8 כפול 7 יהיה שווה 46. אפילו זה קשה לכך. זה קשה לכך, תדעו. תדעו שזה קשה לכך. אוקיי. שיש כפול 9, מה זה כפול שווה? טעות. ו6 כפול 9, כמה זה שווה? זה שווה בטוח משהו מתחלק ב3. אז בוא נראה. זה כנראה יהיה שווה, רגע, אני חושבת אז 9. יש לי שיטה. בוא נעשה 6 כפול 10 שווה 60, אבל לפחות 6. ואתם אז שווה 54. טיק טק, טיק טק, שוב. מה אתם גונבים לי את הכל? רבים לעבור לבית זה לא כיף. רק לא יודעת חשבון? מה, אנשים כאן לא יודעים חשבון. מה? מה? אני הפכתי לכם עכשיו, אתם שומעים? אני לא כועס על זה. אני כפול 11, אז יש בעצם 88. מה, רק אני יודע כאן חשבון? אתם לא יודעים? יאללה. אני לא יודע. אני לא תקעתי פשוט. אני חושבת, טוב, לא אכפת, אני... למה לעשות מכאן עם בשם סולם? אולי אני יכול פשוט לקרוא טיקטק. או, זה כאילו נפרס כולם לבן.
רגע, תסתכלו את זה. אולי אתם חושבים שאני רק התחלתי את המשחק, אבל עדיין, יש לי רמאות כדי לעבור את זה. הוא כבר הלך הבן אדם הזה. אם שאני צריך שהוא לא ילך. הפסדתי את זה, תסבירו לי. והסתכלו את זה. עכשיו יש לי פסק יותר גבוהה. תסתכלו את זה. 12 כפול 11. זה כמו לעשות 12. מה זה? 132. אני היחיד כאן שיודע את התשובה. רגע, יש לי מתנה. תסתכלו. עכשיו, אתם ראיתם כמה זה היה גבוה? תשתמש בזה. מה זה כאן? יש סטייל קקי? ומה זה הדבר הזה? זה לא דבר טוב. זה בטוח. אבל... אפשר לראות אותי, למה אני לא לפעמים בכל ערבים? אז יש לי תשובה אחת בראש שלי. אתם רוצים לשאול אותי מה היא? אתם תראו. רגע, וגם יש לי את זה. אפילו כמובן, ויש לי עכשיו. רגע, יכול להיות את המטלה הזאת כאן?
אז יש שותף לו. או, הסתכלו כמה כספים. מה שאני רואה כאן, אם אני אשחק כזה עוד הרבה זמן, אני אעבור לכזה הרבה זמן שאני אשחק במשחק הזה. המטרה שלי, שאני אספיק את זה, אני כבר נראה לי, אם נצליח להגיע לסוף. טוב, רגע, יש לי זה. בלי כספים. רגע. יש לי זה ויש לי זה. או, אבל זה אומר, כן, שכחתי, זה אני רוצה לעשות לכניסות יותר רחוקות. וזה עושה אותן יותר גבוהות. תסתכלו כמה גבוהות. עכשיו אני אלך למעסיגן. רגע, יש שם משהו בזמן זה ואני אלך אם אני אלך לשם. שווה בסוף 2. שווה. לא, אתה היית כזה קרוב ועדיין לא ניחשת על זה. רק אני צריך קצת להזכר את זה, שמתי לב. מה אני עושה שאני עם זה ביד? שאני עם זה ביד, אני לא אתפוס. איזה נתפסת. תעשו כביסה כפולה כאן. רגע, שכחתי משהו. אני רוצה לתפוס על זה. איזה חמודי. מה קרה כאן? נקנות עוד אחד כזה גלובלי. יש לי כאן בתמונה שלא עוזרת לי. לראות אותך רוצה סתם. מה? רגע. רגע, תסתכלו, אתם רואים מה שאני רואה? אתם בטח לא יודעים, אני מתכוון לזה. אם אני משיג במילים, כאילו גבוהים, אני יכול לעבור. או, יש כאן עולם ביוטיוב, בא לי, עשו לי 2 גביעים, חבל. מה שזה לא עולם ביוטיוב? יש מצייר שם יוטיוב. טעו, זה בסדר עשה. איזה... אתה... איתי סאו. איתי סאו. איתי סאו. כמובן.
או איזה פאזל, או כמעט נפלתי. אם הייתי בשביל הייתי מה זה מתחתן איתי בשביל כאילו אתם יכולים לדעת. הייתי פשוט הכי מתחתן בעולם. הכי מתחתן שהייתי בכל סרטון שעשיתי אי פעם. או, זה קשה קצת. אני בכוונה עוזב את זה, כי זה כאילו, זה שאני צריך להמליך את לא לקפוץ. אני לא צריך את הזה של קפיצה גבוהה. הבנתם למה? כאילו, אני לא צריך לדעת ללכת את זה בלי ליפול. ומכאן ההתחלה זה קלה. או, ראיתם רגע. אתם רואים את מה שאני רואה? אני יכולת מכאן להתאפס לכאן אם אני אצליח. רק אם אני אצליח. כמעט. רק שלא הייתי במקום הנכון. בסדר, בסדר. אתם אומרים לי שאני לא אצליח, כשאני אצליח את זה, תגידו, אבל פיס, איפה גרם לזה? או קצת מסתכל. אתם ראיתם מה עשיתי כאן? אפשר להיות על זה כתוב. נראה לי יודע למה יש כאן גלויים, אולי בגלל העול שהיה לי קודם. מה, לא, לפני קצת זמן היה הלואוין. הלואוין היה לפני קצת זמן. זה קל. או שזה לא כזה קל. אוקיי, אם זה נהדר, זה לא כזה קל פה, אני כבר אמרתי לפני שנייה שהוא קל. גם שעה אני בכוונה עשיתי. אמרתי של הקבוצות גבוהות. אבל שזה לא עוזר לי במיוחד. תגידו, נפלתי רק עד כאן. כן, אז ככה. אז לעשות ככה. שלא היה כניסה כזאת, בגלל שאני עם הזה של הכניסות גבוהות, אז זה קל. עד שאני לא מגיעה לא לסוף של... אם אני לא מגיעה לסוף של זה, או של הזה של ההלואוין, או זה של הרגע. תסתכלו, תסתכלו. האמת, אני לא רוצה להגיע לשתי הסופים. מה זה המסך משתגע לי, אני אפילו לא משתגע. רגע, ככה יותר טוב. כן, אני ממש קרוב. אחרי שאני מסיים את זה, אני ממש קרוב לסך. אם אתם רוצים להגיד, אם אתם כבר שיחקתם במשחק הזה, וסיימתם את המסלול מכשולים על זה, אני לא מופתע מזה, כי זה די מסלול מכשולים קל, הזה של הכתום הזה שאני עכשיו עושה, ואני עוד שנייה מסיים את זה. זה באמת, אבל אם אתם סיימתם את הזה של זה כבר לפני שיצא הסרטון הזה, אם אתם סיימתם את זה של המסלול מכשולים השני, לפני שיצא הסרטון הזה, אז זה כבר יכול להרשים אותי. אם אתם סיימתם את זה לפני שיצא הסרטון הזה. או, תסתכלו, אני כזה קרוב לסיים את המסלול מכשולים הזה, ו... ועכשיו
one win ב100 שקל. תסתכלו. יש לי עכשיו ווין. דרך אגב, עוד 2 דקות אני מקבל מטורף. רגע, כמה ווינים יש לי? אני רואה כמה ווינים יש לי. תזכרו שעכשיו, שלא קיבלתי מזה ווין, לא רק 100 שקל. חוויה. יש. צריך בשביל זה 0 ווינים. באמת. זה שלנו ווין. אני אוהבת את הדבר שלו. אני לא אשים לב. וזה באמת. חושבת שאני לא אשים לב לסולם הזה שנמצא ממש כאן. אולי זה קצת יהיה קשה. לא, זה לא דברים שהורגים במכה. שיהיו. תקסאו, תראו קולו. זה דברים שהורגים במכה. אני לפחות חושב ככה. זה באמת מדהים. יא בומברדילו, רמאי, אתה יכול לעוף בומברדילו. בומברדילו, שנייה, אני הרגע לבומברדילו. יש שם איזה בומברדילו קרוקודילו שמרמף, כי בומברדילו קרוקודילו יכול לעוף. הוא מרמה הבומברדילו, כי בומברדילו זה לא מסיבה של בומברדילו קרוקודילו שנייה. זה לא מסיבה של אף ברילות. אבל זה כן מסיבה שלי, זה לא מסיבה של ברידותי. מה, אני לא רוצה, אפילו אין לי מספיק רובקס כדי לקנות את זה, אני לא רוצה, אבל היה לי מספיק. אתכנס או תסתכלו כמה קצת חיים יש לי. אם אני מגיע אחת בלידר טיק טיק, טיק טיק, טיק טיק. פירמידות. שינה. אחת בלידר. אני מת. הגיעה אחת בלידר. ואני בעצם שבתי. כולם שבו, כולם אפילו. כולם מבינים. אני לא יכולה לדבר עם אף אחד טכנית. אני באמצע הסרטון. אין אף אחד להגיד. כל מי שאני שמה, שזה אף אחד טכנית. כאילו, אני יכול להחליט בשבילו אם הוא מבין בשמה. עכשיו אני בלי זה, שאני לא רוצה להיפגע, למרות שלא הבנתי למה הדבר הזה בדיוק עוזר. לא הבנתי למה, איך זה יותר טוב מזה. כאילו, הם לא עושים כלום, קיבלתי אותם בחינם. די. אז זה עם הדברים שנכשלתי בו פעם קודמת, זה שנכשלתי בפעם קודמת, זה נראה לי אחד הכי קשה שהגעתי אליו, זה בטוח. עכשיו אני עומד להגיע לך יותר קשה, אבל בטוח. בזכות זה. רגע. רגע, אני הגעתי לשלב מאוד מתקדם.
טוב, תסתכלו זה. אני בשלב מתקדם 10. טוב, לפחות מסיים את זה, או שלא. לא אכפת, לא אכפת. זה לא יספיק לי. עכשיו, תקנו זה. רגע, אני השגתי את זה. רגע, סתכלי. נראה לי שיש לי את המתיק. ראיתי את זה, כאילו לא חשוב זה. אבל יש לי כבר זה כאן. אבל אתם ראיתם את זה? טיק טק. זהו, השגתי עוד מינהלי עכשיו, רק שסיימנו את הסרטון לבינתיים. היי בומברדילו! בומברדילו לא ביוטיוב! לא בא לי. ועכשיו, תקלו את זה. עולם היוטיוב. רגע, למה אני משתמש בזה של התפיסה? נראה שהתרגלתי להשתמש בו. באמת. תסתכלו, יש כאן סימנים של יוטיוב. אני אוהב את העולם הזה. גם יוטיוב זה למה. אני גם רואה עדיין סרטונים של יוטיוב, למרות שאני גם עושה אותם. אני גם רואה את הסרטונים של עצמי. תסתכלו עכשיו, יוטיוב שווה הרבה זהב, נכון? הם רואים את זה, המשחק הזה הוא יודע שיוטיוב זה שווה. רגע, למה אני נראה ככה? נו באמת, בן אדם יחליף איתי מקום. ואי אפשר לתפוס בדגלים האלה. אי אפשר לתפוס בדגלים האלה של היוטיוב, הבנתי אתכם. צריך לתפוס בקירות. רגע, אפשר לשאול את זה. דבר שני, את זה. בא לי למות, כי לא בא לי את הסקין הזה. זה סקין די מכוער. אמרתי לו, בבקשה תהרוג אותי. אבל בא לי שהאמת שלהם אותי. בא לי למות בעצמי. אבל אני חושבת שאני קיימת דברים שלי. ועכשיו אני לא טוב את זה. אני עדיין נראה ככה? מה עשיתי שאני נראה ככה? טוב, לא עבדתי, אבל לא אכפת. אני מקווה שזה לא יהיה הסקין שלי תמיד. שאני לא יכול להיות עם הסקין הזה. לא בא לי את זה, לא בא לי. למרות שיש לי מספיק חומקס, לא בא לי. גם לא בא לי את זה ולא בא לי. לא בא לי את היד האדומה, כי זה בטוח כי יש לי כבר יד אדומה. יש לי כאילו את יד היוטיוב. תסתכלו לזה. מי מפחד ממני? מי מפחד? מי בא לך יוטיוב? אתה קבל את זה. יאללה. לא הבנתי איך מכים ביד הזאתי, אבל בסדר. אני עכשיו הולך לנסח את זה. תסתכלו.
כן, טוב. אנחנו הולכים ונפתח את זה ואז זה ייגמר. טוב. אני יודע. כמה שחקנים בדיוק אני יודע. טוב. עדיף שיחזיר ארוך מדי, כדי לא יקליק, ככה קרה לי כאילו פעם אחת, אז אני חושבת בכוונה. עכשיו אני אוכל לעשות את זה. מסתכל. כזה. הנה אני יכול עכשיו אני במקום טוב מאוד, תסתכלו. טוב, עכשיו, מה עוד? תסתכלו עכשיו. לא. עכשיו, מה? בסדר. מה? היי, לא פייר. יופי, סוף סוף אני מספיק שלי. לא רק מקרה שדקתי שלנו. מה? למה אתה רוצה לי את הכפתור הירוק הזה? לא בא לי עכשיו כסף. טוב, אז עכשיו אני הולך לעשות את זה באמת. עכשיו אני הולך להשתמש בזה. נעשה לך זה. לא, לא נקרא. רגע. אתה חושב על מה שאני חושב? אני חייב לעשות את זה ככה. אני אחזק לי. טיק טיק. בבקשה. זו דרך הקשה, אבל אני יכול לעשות אפילו את הדרך הקשה אני יכול לעשות. רגע, אתם חושבים על מה שאני חושב? עכשיו, חטפים, sta trampolino con come non particolare con andini banani tutto che la senti
יכולים לעשות את זה. סוף סוף, עכשיו, תסתכלו את זה. מה? מה זה? איזה... אני לא רוצה... פחות תסתכלו. היד הזאתי שלי עכשיו. עכשיו אני מסמלת. רגע. עכשיו יש לי מה, אני חושב. אתם רואים טבע? רגע לקחתי. רגע. אני עכשיו. אני לקחתי את השטיח הזה עכשיו. ויש לי קצת. נראה לי איזה 10 מילים. תסתכלו כמה כסף יש לי. תסתכלו עכשיו. אני יכול לקנות ולתת זה בכל כסף שיש לי. אם אתם רוצים אני יכול לקנות את זה, אבל לא בא לי, בא לי תשמעו את הכסף הזה. אז שנהנה בסרטון שצריך לייק וסאב רגע